אם תשיב משבת רחלך, נעשות חפצך ביום קודשי, וקראת על השבת, עונך לקדוש אדוני מכובד, וכיבדתו מעשות דרכך, ממצו חפצך ודבר דבר, אז תתגנך, על אדוני והרכבתיך על במות הארץ ואכלתיך נחלת יעקב אביך כי פי אדוני דיבר. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית גולם, בני ובני ישראל אותי לגולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש. על כן בירך אדוני את יום השבת, ויקדשהו, סברי מרנן, לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן.